נכנסה פתאום בבום. לא, לא ציפינו לזה, אף אחד לא ציפה לזה, פתאום נכנסה. כן, אחרי לילה סוער. ברגע שאני רואה אותה, אני מאוד שמח. מין תחושת הקלה. כולם בחזמז, ואני מגיעה מבלי שאף אחד יודע שאני מגיעה. דפק לי נורא הלב, נורא התרגשתי. זה הולך להיות חזמז מאוד קשה.